You're Matthias? You don't look like a doctor. Matthias. What, these scrubs don't scream physician to you? Talia sent me to break you out. Fantastic. One problem? But let go of this artery, he dies. אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפארקריי 6. אז היום חברים, אני נמצא כאן באזור של מקסימז. בעצם חזרתי כאן לקמפ של מקסימז. ויש לי כמה משימות שאני רוצה לעשות שהן רמה 7. והחלטתי בינתיים לא יותר מדי להתעמק באזור הזה כאן, כי אני מנסה פשוט לסיים סוג של אזור, אבל בינתיים בגלל שכל המשימות שלי כרגע הם רמה 7, אז בינתיים החלטתי לחזור לאזור הזה ולעשות את כל המשימות כאן שהם רמה 7, ואז אנחנו נקפוץ בחזרה אל טיגרה ונעשה גם את המשימות שהם פה רמה 7. עכשיו, כאן יש לנו משימה שהיא כבר נראה לי פעילה של טליה, זאת אומרת, אני כבר אמור ללכת לאיפשהו, אני רק לא יודע לאיפה. בוא נעשה רגע טראק. טוק טו טליה. אני לא ממש יודע איפה היא נמצאת. אם להיות כן איתכם. טוק טו טליה. זה קלרה... זה לא יודע מה זה. אין לי מושג איפה היא נמצאת. רשום לי פה אולי ביומן. Break Matthias out of true Yaran Academy. אוקיי, אבל לא רשום לי איפה היא נמצאת. He sent you to help me? Another new recruit. Onyo. היי, פה? I need your help. זה בעצם היא... התבלבלתי בטעות חברים, חשבתי שהמשימה הזאת זה משימה של פאולו, אבל נראה לי שאני בינתיים לא יכול לעשות את המשימות שלו עד שאני לא אעשה את המשימות של במבה, או שהוא בכלל אין לו משימות, אני לא יודע. טוב, בואו נדבר, רגע, לפני שאני מדבר איתה, בואו ניקח את זה ונדבר איתה. Fucking Paolo says finding a way of Yara is priority number one. He wants to run while we got real problems. I heard our friend Matthias is locked up in Marquesa's True Yaren Academy. He's a doctor, but they took his fucking license for helping us out. It's like it's a crime to help anyone who's not a True Yaren. And now they're going to fry his brain till he's dry humping Castillo. I would know. They tried that brainwashing shit on me. Paolo won't risk saving Matthias until the heat dies down, but you're up for it, right? נראה לי, בוא נעשה accept and track. Matthias is a fucking saint. Don't let Marquesa break him. לאיפה אני אמור ללכת? אוקיי. זה בעצם האקדמיה. הדרך היחידה שאני יכול ללכת זה מכאן, מלוזניה, לקחת fast travel ופשוט לקחת איזה רכב או משהו כזה, או אפילו מסוק אם יהיה לי. אני מעדיף את המסוקים, הם קצת יותר מהירים. ואז לגשת לפה. אוקיי, אז חברים, אז אני אצא לדרך. איך שאני אהיה קרוב כאן לאזור הזה, אז אני אפגוש אתכם כבר שם. אוקיי, חברים, אני הגעתי. בואו נעצור רגע כאן. טליה, עמדתי אקדמי. Looks like the inmates took over. Oh, fuck yes! Should make this easy. No, listen to me. The army is here. There's going to be a fight. Then get in there and get Matthias out before the army storms the place. That's what guerrillas are about and shit. אוקיי, אני מסתבר כי אני ראיתי את הדגל של ליברייטד, אמרתי, מה זה שלנו? כי זה לא היה אמור להיות שלנו, אבל מסתבר שהם... כל מי שנמצא שם בעצם הצליח להשתלט על האזור הזה, אז כיכרון הוא שלנו, אבל כל הצבא שלהם כאן... תפסיק לדבר. יופי, מתו. יופי, very nice. בואו ניכנס. Huh?
has to be another way in. כן, בטח. לא ציפיתי להיכנס מהדרך הראשית. טוב, כעיקרון ציפיתי להיכנס מהדרך הראשית, אבל היא חסומה. מה יש לנו כאן? זה סתם לעשות ספרי פיינט, סליחה. עכשיו, איך אני אמור להיכנס? הכל פה סגור. מוזר שאין פה עוד אנשים? כאילו, רעים? Locked up tight. אולי הם רוצים שאני אקפוץ כאן או משהו כזה? חכו רגע. כן, נראה לי זה מה שהם רוצים שאני אעשה. אוקיי, שאני אעבור ככה ואני אכנס. נראה לי שזה עבד. אוקיי. You're Matthias? You don't look like a doctor. Matthias. What, these scrubs don't scream physician to you? Talia sent me to break you out. Fantastic. One problem? If I let go of this artery, he dies. I need a trauma kit. Guards keep the supplies locked in the pharmacy in the other building. I'll go get it. Rapido, por favor. Champagne, over here. Okay, find the trauma kit. Okay. בואו נעשה את זה צ'יק צ'וק, נביא לו את הקיט הזה שהוא יעזור לבחוצ'יק שם, ואז נוכל לקחת אותו בחזרה לבייס שלנו, לקמפ. Oh my goodness. איך לא ראיתי שיש פה... שיש פה את הפצצה לרצפה, אני לא יודע. What's up? צמוץ? צמוץ? יפה, very nice, בואו ניכנס. קודם כל ניקח FND. עכשיו ניקח את הדבר הזה. Matthias, have your kit. Get back fast. Soldados are at our door. Coño. נראה לי שעוד מהאנשים הרעים של קסטילו מגיעים לשם. On my way. צריך ללחוץ, אני מגיע. אני בא הכי מהר שאני רק יכול. יש להם פשוט צבא בחוץ שאני צריך לכסח אותם גם. וסאפ. קיבלת בראש. Very nice. לא צריך לצרוח אבל. כמעט נפלתי. The trauma kit. Gracias. I need to stabilize him, Danny. Keep the soldados off my back. Crossing out, brother. Reinforcements. Nobody gets close. Nadie. More incoming. כי כאן צריך עכשיו פשוט לשמור עליו. צלף. גם אני יודע לצלוף. לא רואה פה אף אחד.
נראה להם באים מהצד הזה כולם? עד שהוא יבוא לפה הוא ימות. גם זה. מתיאס! You done? Faster got the back barricade! Shit! We're pushing it here! What? You want to switch? כן, הם באים עוד מכאן? וסט סייד גריה! סטופ דם! לא יודע, אני נעשה במקום אחר. בוא נבוא מכאן. ניסה לקחת את המשינגן, חשב שזה יעזור לו. לא ראיתי אתכם שם. אני רוצה רגע לעלות לגג, יהיה לי יותר קל ככה. זה לא מדאיג אותי, ההליקופטר שלהם. מה, הם חושבים שזה מדאיג אותי? זה ממש לא מדאיג אותי. ככה אני מטפל במסוקים. בום כבום. מתיאס, I took care of the soldados. And I took care of my patient. Come see me. I'm clear. אני בא. You did good, Danny, from Libertà. You've done this before, no painkillers? Give me a hand. Only true Yarns get proper medical care. The rest get me. When he did Paolo's top surgery, there was no anesthetic. Black market hookup fell through. Even then, Paolo didn't blink. Shit. Welcome to Castillo's paradise. Tell those lovebirds I'll help after I scrape up some antibiotics for a friend. You will live. Thanks to you. יופי, עשינו עבודה מטורפת. הרגעת איתה. דליה, I got Matias out. Gracia. And Paolo will thank you when he finds out. Danny, you're one of the good ones. Plenty of good ones in Libertà, you know. I think you'd fit right in. Okay, slow down, Danny. If we break more chains, show Marquesa and Castillo that they can't keep us down, maybe I'll consider Libertad. Maybe. Maybe, okay. Maybe גם לפחות טוב מאשר שום דבר. אולי היא תעזור לנו בסוף. בסוף היא תעזור לנו 100%, כן, אבל... יופי, חברים, עלינו לרמת 9. New weapons and gear available at Juan's Arm Dealers. אוקיי, very nice. אז עשינו את המשימה, בואו נראה מה הולך לנו כאן. אני לא רואה פה בינתיים עוד משימה של טליה. אני לא יודע אם אנחנו סיימנו איתם. יכול להיות שאולי בינתיים לא יהיה לי משימה עם טליה, עד שלמשל אני לא אעשה... נגיד משימה או שתיים של במבה ואז של ביצ'ו, או יכול להיות שבסופו של דבר
אנחנו 33% בקומפלישן של הסטורי. אז אני לא יודע, נראה לי שיהיה לנו קצת יותר משימות משתי המשימות האלה. אני חושב שאחרי שתי המשימות האלה יהיה לי לפחות עוד 2 או 3 משימות אפילו. עד שאנחנו באמת נצטרך ללכת ולהרוג את הבוסית, מריה, איך שלא קוראים לה שם. אבל אוקיי חברים, אז אני חושב שאנחנו נסיים כאן ליום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.